שלום לכולם, אני לי ברקן, אני עובדת בחברה להגנת הטבע בשנים האחרונות עם המגזר העסקי, במטרה לשמור על הטבע שנמצא בשטחים שלהם. אני רוצה לספר לכם היום סיפור עצוב על נושא שנקרא התנגשויות של עופות בקווי מתח. הסיפור שלנו מתחיל בטיול, יצאנו לטייל בטבע, ליהנות מהפריחות שיש, ובמהלך הטיול פתאום ראינו חוויאי שוכב על הקרקע. ניהרנו אליו בשביל לנסות לראות מה, אם הוא חי, אם הוא פצוע, אם אפשר לעזור לו, אולי הוא מת. כשהתקרבנו, גילינו שהוא אכן מת, והתחלנו לחשוב מה גרם למוות. האם זה היה מוות טבעי, כמו שקורה לכולם, האם זה היה כתוצאה מירי, אולי הייתה איזושהי הרעלה באזור שגרמה למוות שלו. ואז תוך כדי שאנחנו חושבים, התחלנו להסתכל קצת בסביבה שלנו, וראינו שאנחנו נמצאים ליד עמוד מתח עליון וקו מתח עליון, שממש נמצאים קרוב, ממש מעל אותו חוויאי. אז בעצם המסקנה שלנו הייתה שמדובר כנראה או בהתנגשות או בהתחשמלות, וכשהסתכלנו קצת יותר על החוויאי, לראות אם יש לו איזה שהם סימנים שיכוונו אותנו לכאן או לכאן, זה מה שראינו. בעצם אפשר לראות כאן שהכנף שלו נשברה, יש גם פצע פתוח כתוצאה מזה, וזה בעצם הבהיר לנו שמה שקרה זה שהחוויאי זה אף, בין אם הוא אף לחיפוש מזון, או לאתר לינה, או לכל סיבה אחרת, אבל במהלך התעופה שלו הוא נתקע באותו קו מתח שנמצא, ופשוט נפל ומת. בין אם זה היה מוות מהיר או ומיידי, או שזה לקח זמן, אנחנו לא יודעים, אבל מה שבטוח זה שזאת התוצאה שאנחנו ראינו. והתופעה הזאת של התנגשויות של עופות בכבלים היא לא תופעה חדשה, היא פשוט תופעה שלא הייתה במודעות עד לתקופה האחרונה. למעשה התחילו לדבר על זה ב-1876, אליוט קאוס היה רופא אמריקאי שיצא לרכיבת יום שלו מקולורדו, דנבר שבקולורדו ועד שיין שבוויומינג, סך הכל המרחק הוא כ-100 מייל. ולאורך הרכיבה שלו הוא ראה דברים מוזרים ליד הדרך, וכשהוא הסתכל קצת יותר לעומק הוא ראה שמדובר בפגרים או עופות פצועים של עפרונים. לאורך הדרך הזאת היה קו טלגרף שנמתח, ועם הרכיבה הוא התחיל עוד יותר להתעמק והתחיל לספור את אותם עופות. בסופו של דבר הוא גילה שלאורך 3 מייל בלבד הוא ספר 120 עופות של פגרים או עופות פצועים של עפרונים, ובמהלך כל הרכיבה הוא היה עד בעצמו ל3 התנגשויות של ציפורים באותו קו טלגרף, וכתוצאה מזה הרכיבה הזאת מאוד השפיעה עליו. הוא הסיק שכמות העופות שמתנגשים בקווי הטלגרף בארצות הברית הייתה כמאות אלפים בשנה. ובסיכום של המאמר שלו, אני אקריא לכם בתרגום חופשי, אבל הוא כותב: הועיל ואיננו יכולים לבטל את כבלי הטלגרף, נצטרך להשלים עם העובדה שנראה פחות ופחות ציפורים. הלקח היחיד שאני לוקח הוא שלעפרונים לא כדאי לעוף אל מול כבלי הטלגרף. אז מאחר ולהגיד לציפורים איפה הן יכולות לעוף ואיפה לא, זה לא כל כך משהו שאפשר לעשות, אנחנו נמצאים בשאלה האם אנחנו פשוט מקבלים את זה שנראה פחות ופחות עופות, או שאנחנו בוחרים לעשות משהו בשביל לצמצם את הבעיה הזו. אז בעצם משהו שהוא מאוד חשוב להבין זה שפעם העופות התפתחו לאורך מיליוני שנות האבולוציה כשהתכסית הייתה מאוד פשוטה. היו עצים, היה את הטופוגרפיה, את האדמה והיו שיחים. זהו, לא היה שום דבר שהיה פרוס באמצע השמיים שיכל להפריע להם. היום הדבר נראה מאוד מאוד שונה, וב-200 שנים האחרונות הקו רקיע השתנה לחלוטין. יש כמובן גורדי שחקים, ארובות, אנטנות, אבל יש גם הרבה מאוד רשת חשמל. ב-2008 מחקר שנעשה מצא שיש סך הכל 65 מיליון קילומטר של קווי מתח של תשתית חשמל ותקשורת בעולם, ושהקצב של זה הולך ועולה ב-5% לשנה. זאת אומרת, הבעיה הזאת רק הולכת ועולה בצורה מאוד משמעותית. אז בעצם הבעיה של התנגשות היא בעיה עולמית. ומאז אותו 1867, בשנים האחרונות נערכו מחקרים במדינות שונות בשביל לנסות להבין מה גודל הבעיה, וקודם כל האם יש בעיה ומה הגודל שלה. אז אנחנו יכולים לראות שבארצות הברית היה מחקר שבדק מגוון רחב של מחקרים אחרים בכל מיני אזורים שונים בארצות הברית, והתוצאה הייתה שבין 8 ל-57 מיליון עופות
נפגעים בשנה, מתנגשים בשנה בקווי מתח בארצות הברית. אם מסתכלים על קנדה, גם כן מספרים עצומים של 2.5 עד 25.5 מיליון עופות בשנה שמתנגשים. אירופה לא יוצאת דופן, אם זה בספרד עם 930 עופות שהתגלו לאורך 100 קילומטר בשנת מחקר, אם זה בצרפת שראו שם מעל מיליון עופות בשנה, ואם זה בגרמניה שנצפו במשך 40 שנה 586 חסידות לבנות שהתנגשו בקווי מתח, וזאת הוגדרה כבעיה המשמעותית ביותר עבור המין הזה שמשפיע על גודל האוכלוסייה שלו. אם נסתכל קצת יותר לאזור שלנו, אז במחקר שנעשה בערב הסעודית, גם 532 עופות נפגעו לאורך 6 קילומטר. אז זאת בעיה משמעותית, והיא בעיה עולמית, אבל נשאלת השאלה מאוד פשוטה, למה עופות מתנגשים בקווי מתח? אפשר לסווג את זה לשלושה סוגים שונים של גורמים. קודם כל זה גורמים סביבתיים, הגורמים ביולוגיים של המין עצמו, וגורמים הנדסיים של אותו קו מתח, עמוד חשמל וכו'. אז אם ננסה להתמקד קצת בדברים האלה ולתת דוגמאות, אז אנחנו יכולים לראות שבתמונה כאן אפשר לראות את הסכנאים שעפים כאן. אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, אני לא יודעת אם הם ראו, אבל בעצם בתמונה הזאת יש קו מתח. הקו מתח נמצא כאן. עכשיו, די קרוב לסכנאים, ושימו לב לרקע הלבן, הרקע הבהיר, שמקשה מאוד לראות את קו המתח. זאת אומרת, הרקע שעליו קו המתח נמצא עבור העופות, יכול להיות מאוד משמעותי מבחינת היכולת לזהות את הקו. כאן אנחנו יכולים לראות תמונה נוספת, וגם כאן יש קו מתח גבוה שנמצא בדיוק באזור הזה. שוב, מאוד קשה לראות אותו. גורם נוסף זה בעצם תנאי ראות לקויים. כולנו מכירים את זה שאנחנו נוסעים בערפל, אם זה ערפל כבד, אנחנו נראה למטר שניים הקרובים, בטח שלא ליותר, ואפשר להשליך את זה גם על קווי מתח. ממש כאן קרוב בתמונה אפשר לראות עוד את הקווים, אבל קצת יותר רחוק אנחנו כבר לא רואים כלום. אם לוקחים אגורים או ציפורים אחרות שעפות בתנאים כאלה, זה מאוד מאוד מקשה לראות ולזהות את קו המתח, על אחת כמה וכמה שהם בכלל לא אמורים לראות את זה ולא חושבים על זה, מאחר והם לא התפתחו לכך אבולוציוני. אז ערפל זה גורם נוסף. גורם סביבתי נוסף הוא העובדה שיש תעופה בלילה. אז גם בלילה, בסוף העופות לא רואים את קו המתח. אתם יכולים לראות בתמונה כאן, יש עמוד מתח עליון. העמוד הזה לא עומד סתם. יש לו קווי מתח שמחוברים לכל האורך, יש שלושה קווים כאן, שלושה קווים כאן, לפעמים גם קווים כפולים. זאת אומרת, יש הרבה קווים באזור הזה שפשוט לא רואים את זה כי זה לילה. ציפורים בנדידת לילה יכולים להיות מושפעים מהסיבה הזאת בצורה מאוד משמעותית. אז לילה זה גורם סביבתי נוסף. צורת הראייה של העופות משתנה בין מין למין. יש מינים שיש להם ראייה מאוד חדה מתחת למים, כמו הברווזים שונים, אבל כשהם יוצאים ומסתכלים באוויר, הראייה שלהם כבר לא כל כך טובה. אם משלבים את זה יחד עם מהירות תעופה מהירה, היכולת לזהות את הקו מתח פשוט הולכת ויורדת, ואנחנו יודעים על ברווזים ממינים שונים שממש עפים מאוד מאוד קרוב לאותו קו מתח, חלקם אפילו מתנגשים בלי שהם מנסים אפילו לשנות את כיוון התעופה, כי הם פשוט לא רואים את זה. הגודל והצורה של המקור בעצם משפיעה לנו על היכולת ראייה, עד כמה שטח מת יש לאותו מין. אם המקור יותר גדול, אז מן הסתם השטח המת יכול להיות יותר גדול וזה ישפיע. אם נסתכל על ארבעה מינים שונים של עופות והצורת ראייה שלהם, אז אפשר לראות שלחלקם יש הרבה שטח מת, מה שמשפיע עליהם משמעותית על היכולת שלהם לראות את קו המתח. ויש כאלה שיש להם ראייה דו-מימדית וראייה תלת-מימדית. הדו-מימדי זה הלבן והתלת-מימדי זה השחור. ברגע שיש ראייה תלת-מימדית, היא עוזרת לציפור להבחין ולדעת את העומק ואת המרחק שהיא נמצאת מקו המתח או מהגורם שאליו ממנו היא רוצה להימנע, ויכולה לנסות להימנע מזה. ככל שיש פחות ראייה תלת-מימדית, יותר ראייה דו-מימדית, יהיה יותר קשה לעוף להגיב לבעיה. דבר נוסף זה שגרת הפעילות היומית. בעצם עופות יש להם לפעמים אזור שהם אוכלים בו ואזור שהם ישנים בו. המעבר הזה בין שני האזורים האלה קורה במהלך היום,
יכול לקרות כמה פעמים, ואם יהיה קו מתח באמצע האזור הזה, הוא חד משמעית ישפיע על הסיכוי להתנגשות, מאחר ופשוט העופות כל הזמן עוברים בתווך הזה. לעומת זאת, אם קו המתח נמצא מהצד ולא עובר בתוך הטווח הזה, הסיכוי להתנגשות פוחת. דבר נוסף זה בעצם החיזור. אני בטוחה שכולנו יכולים להיזכר בתקופת החיזור שלנו, אין ספק שהדבר היחיד שהיה לנו בראש היה החיזור עצמו ולא שום דבר חוץ מזה. אז אם ניקח לדוגמה את האיתם לבן הראש, זה מין מהסוג עית, אני רוצה להראות לכם סרטון של צורת החיזור שלו. הוא מין שנפוץ בארצות הברית, באמריקה הצפונית, ואתם יכולים לראות שהם פשוט עושים את הסיבובים המדהימים האלה באוויר, ורק אחרי הדבר הזה הם יחליטו האם מצאו את בן הזוג המתאים או לא. כמובן שהדבר הזה גם דורש ניסיון, אבל אין ספק שצריך מאוד להתרכז במה שהם עושים פה. אם יהיה קו מתח באמצע הדבר הזה, הם בטוח לא יראו אותו, הם חד משמעית יתנגשו בו, והתוצאה תהיה מוות. אז כאן זה איזשהו מופע מאוד מרהיב, אבל אין ספק שגם אצלנו בארץ יש הרבה מאוד מינים שמופע החיזור שלהם הוא מאוד מרשים, בין אם זה במהירויות מאוד גבוהות, עם שינויי כיוון מאוד חדים, וברגע ששמים קו מתח בתוך הדבר הזה, זה מאוד בעייתי. הדבר הנוסף שאמרנו זה בעצם הגורמים ההנדסיים. איך המבנה של העמוד, של קו המתח עצמו, נמצא בשטח. יש כאן עמוד של מתח עליון, הוא עמוד הרבה יותר מסיבי, שרואים אותו יותר בשטח, לעומת עמוד של מתח גבוה, שהוא פחות נראה. יש קווים שהם נמוכים וקווים שהם גבוהים, העובי של הקווים, עד כמה הם מקובצים יחד כמקשה אחת או לא. האם יש קו הערקה, שזה הקו הדק הזה למעלה, שהוא מאוד בעייתי עבור עופות, מאחר ואם עופות ראו כבר את הכבלים האהבים יותר, הם פשוט עולים למעלה, נוסקים ומתנגשים בקו הערכה. אז כל המבנה של, קו, של עמודי החשמל וקווי המתח, הוא גם מאוד משפיע על הנראות, וכתוצאה מזה על האם תהיה התנגשות או לא. עכשיו, רק בשביל שנבין למה ההתנגשות היא כזאת קטלנית, כאן יש איור של עצם של ציפור. למעשה חלק מהעצמות של העופות הן חלולות בחלקן. אתם יכולים לראות כאן בחלקים החומים את העצם עצמה, אבל בין לבין יש לא מעט כיסא אוויר. זה אחד מהדברים שגם מאפשרים להם את התעופה, אבל ברגע שהעוף אף במהירות ונתקע במשהו הכי קטן, העצם הזאת תישבר מאוד מהר, והעוף לא יוכל יותר לעוף, ובסוף או שהוא ימות מיד או שהוא ימות לאחר מכן, וזאת תהיה התוצאה, כמו שאנחנו לצערנו הרב רואים לא מעט. אז עד עכשיו דיברנו על זה שבעולם אנחנו יודעים שנעשו מחקרים על זה שיש בעיה. אבל כשבאנו לפני כמה שנים ואמרנו שיש בעיה בארץ, היו מעט מאוד אנשים, ביניהם מועד הצופה מרשות הטבע והגנים, שהתריעו ואמרו שיש בעיה. אבל זה לא תפס, חברת חשמל בהתחלה, בתחילת הפרויקט, לא האמינה בזה שיש בעיה. וזה למרות שהצגנו את העובדה שישראל נמצאת באמצע ציר נדידה עולמי, שעופות מאירופה ואסיה עוברים דרך הארץ שלנו לאפריקה, פעמיים בשנה בעונות הנדידה, כשמדובר על מאות מיליוני עופות, מ-280 מינים שונים. אבל גם זה עדיין לא הוריד את ההבנה שאכן יש לנו, גם אצלנו יש את הבעיה. כשהמשכנו והוספנו על זה שיש גם נדידת לילה מאוד משמעותית, יש כאן צילומי מקם של אזור גוש דן בנדידת הסתיו, כל הצהובים האלה זה בעצם עופות שחוצים את הארץ, בין אם זה צפון דרום ובין אם זה מכיוון מערב. ומניתוח של הנתונים בעצם גילינו ש 40 אלף עופות עוברים בארץ בלילה אחד לקילומטר. מספרים עצומים, ואם אמרנו קודם שלילה זה בעייתי כי העופות לא רואים את הכבלים, אז יש כאן בעיה. אבל עדיין, לא שכנענו אותם. גם כשאמרנו שטוב, תראו, אנחנו במדינה צפופה, יש לנו מלא יישובים, יש לנו כבישים, יש לנו תשתיות חשמל, קו הרקיע שלנו תפוס. בואו תשלבו את כל הנתונים שאנחנו כבר יודעים, ויש לנו כאן בעיה משמעותית. זה לא היה כזה ברור להרבה מאוד אנשים, ולכן יצאנו לדרך. יצאנו לדרך בפיילוט בשביל לבדוק האם יש בעיה ומה הגודל של הבעיה. המיקום של הפיילוט היה באזור הזה, קצת דרומית לאפולה, במוקייבלה, בקו מתח עליון,
ובעצם בחרנו 4 קילומטר שמחולקים כל פעם לקילומטר אחד, שכל מקטע נמצא בשימוש קרקע אחר. ואותם בעצם רצינו לבדוק, רצינו ללכת ולראות כמה עופות מתנגשים באותם 4 קילומטרים. אז עלתה השאלה, איך בודקים את הדבר הזה? מחקרים מראים שבעצם שימוש בכלבים שמאומנים למצוא פגרים של עופות מספק את התוצאות הכי גבוהות. יש להם יעילות מדהימה, מאחר והם הולכים לפי האף, הם יכולים להגיע למקומות שבני אדם לא יכולים להגיע, והם פשוט, הסבירות שהם ימצאו את הפגר היא מאוד גבוהה, הרבה יותר מסורק אנושי. אז השאיפה שלנו הייתה לכוון לשימוש בכלבים. אבל מה לעשות, גם לכלב לוקח זמן ללמוד עד שמאלפים אותו למצוא את הפגרים, ובמהלך תקופת לימוד של הכלב בעצם השתמשנו בסורק אנושי שהלך וחיפש את אותם פגרים בשטח לאורך קו המתח. עכשיו זה סיפור ממש ממש קשה, זה ממש כמו למצוא מחט בערימה של שחת, כי לא בהכרח מדברים על פגר של עוף גדול, לא בהכרח חסידה או סכנאי, זה יכול להיות גם עופות קטנים, זה יכול להיות גם מקבץ של נוצות או עצמות, ואם נדבר על לנסות למצוא את זה בתוך שטח כזה, א', הסורק האנושי לא יכול להיכנס לאזורים האלה בחלק מהמקרים, וב', גם אם הוא ייכנס, האם הוא יצליח למצוא משהו, זה מאוד מאוד קשה. אז מה שעשינו בשנה הראשונה, יש לנו כאן את האזורים שבהם אותם רצינו לנטר, והחודשיים וחצי הראשונים אכן היו על ידי סורק אנושי, ולאחר מכן הצטרף הכלב ובעצם החליף את הסורק האנושי, ואכן מצאנו ממצאים בשטח, די הרבה ממצאים בשטח. בשנה השנייה רצינו לשים אמצעי סימון של אותם קווי מתח. המטרה של אמצעי סימון זה להגדיל את הנראות של קווי המתח, ככה שהעופות יוכלו פשוט לראות אותם מרחוק יותר ולהגיב בהתאם ולהימנע מהתנגשות. אז את האמצעי הזה שנקרא פיגטייל, זה לא האמצעי שאנחנו רצינו והיינו שמחים שזה מה שהותקן, אבל זה מה שהיה לחברת חשמל במחסנים שלה, ולכן זה מה ששימש למחקר. ומה שעשינו זה שסימנו חצי מכל מקטע, ככה שיהיה לנו חצי שהוא מסומן באמצעי סימון וחצי ביקורת, ואפשר היה להשוות האם יש יתרון באותו אמצעי סימון והאם עופות פחות מתנגשים. עכשיו אמרתי להתקין את האמצעי הזה. זה אולי נשמע מאוד פשוט, מה, אני בא, שם את האמצעי ויורד, צ'יק צ'ק וגמרנו. אוקיי, אז להתקין זה חתיכת סרט, זה לא שפשוט באים ושמים את האמצעי, אלא יש מסוק, אוי, סליחה, יש מסוק עם איש של חברת חשמל שמחובר בצורה בטוחה למסוק, שצריך להתקין כל 5 מטר את האמצעי, יש מישהו על הקרקע שמכווין איפה צריך בדיוק להתקין, פרוצדורה שלמה, מאוד מאוד מורכבת, שגם לוקחת זמן, גם היא מורכבת תפעולית, וגם העלות הכלכלית שלה היא מאוד מאוד גבוהה. אבל אחרי שהצלחנו להתקין את זה, עשינו את הניטור של השנה השנייה, שוב על ידי הכלבנים, ובמהלך הניטורים שנעשו, אני רוצה להראות לכם סרטון של סכנאים שיוצאים ממאגר ברק, אחד מהמקטעים שלנו במחקר, אתם יכולים לראות פה את הלהקה יוצאת, ואפה, ושימו לב שהיא עוד מעט תעבור ליד הקווי מתח של קו המתח העליון כאן. שימו לב שרק ברגע האחרון הם עולים קצת למעלה ומתחמקים מקו המתח. הם לא עולים הרבה לפני, מה שאומר שהם לא בהכרח ראו את זה הרבה לפני. אז כאן ספציפית בצילום הזה, לשמחתי הרבה, לא הייתה התנגשות, אבל זה לא אומר שזה לא קורה, אנחנו יודעים שסכנאים מתנגשים, אנחנו רואים את זה לא מעט. אז בניטור של השנה השנייה, שוב, הלכנו, הסתובבנו עם הכלב, עם הכלבה, כאן זאת קלי, רצה לה בשדות, ופיגי, נדמה לי שקוראים לה, שגם עבדנו עם 2 כלבים שונים שיועדו למצוא את אותם פגרים, ואכן מצאנו. כשגילינו פגרים שלא ידענו בדיוק לזהות איזה מין של עוף זה, אספנו את הכל מהשטח, והבאנו את זה לאוניברסיטת תל אביב עבור מומחים שבעצם יזהו את הנוצות. מטרה הייתה להבין על איזה מינים מדובר וכמה מכל מין יש לנו בשביל שנוכל לכמת את הדברים. ואלה היו תוצאות. אנחנו גילינו שבאותו מקום שסימנו היו כ-200 עופות שהתנגשו לקילומטר בשנה. מדובר על 68 מינים שונים
12 מינים מתוכם הם בסיכון אזורי או עולמי, כמו שאתם יכולים לראות בתמונות כאן למטה. והבנו שלושה דברים. א', אין ספק שיש לנו כאן בעיה משמעותית גם אצלנו בארץ. הדבר היותר חשוב זה שחברת חשמל הבינה שיש בעיה ושצריך לטפל בזה. בעצם עד כאן הדו שיח היה האם יש בעיה או אין בעיה, ומכאן הדו שיח היה יש בעיה, איך מטפלים בה. הדבר השלישי שהבנו זה שהפתרון הוא פשוט, אבל ההטמעה שלו היא מאוד מאוד מסובכת. כי בסוף לא כל אמצעי סימון הוא אמצעי סימון שיעיל מבחינה אקולוגית, לא כל אמצעי שיעיל מבחינה אקולוגית אפשרי כלכלית ליישום רחב אצלנו, והאמצעי שאנחנו השתמשנו בו בפיילוט הזה, הפיגטייל, בעצם הוביל ל-26% הפחתה בשיעור ההתנגשויות. זה אחוז יחסית נמוך למה שאנחנו מכירים מהמחקרים בעולם, והשאיפה שלנו הייתה להשתמש באמצעי שיש לו יעילות יותר גבוהה. אז מכאן בעצם אמרנו, אוקיי, איך אנחנו ממשיכים? איך אנחנו לוקחים את הפיילוט הזה למשהו שהוא קצת רחב וכיף עבור הארץ? אז קודם כל, אין ספק, אנחנו צריכים לדעת איזה אמצעי הוא הכי יעיל, גם מבחינה אקולוגית, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה תפעולית. מה אפשרי? אחרי שיש לנו מה אפשרי, צריך לראות איפה שמים אותו, כי בסוף יש לנו עשרות אלפי קווי מתח בארץ, הצטרפו אליהם עוד כמות נכבדת, וצריך להגדיר איפה אנחנו הולכים לשים את אותם אמצעים. אז צריך להגדיר איזושהי מפת רגישות ארצית. וזה מה שעשינו. הלכנו והגדרנו, בנינו מפת רגישות שכוללת איזה המינים הרגישים להתנגשות, בין אם זה מינים שאנחנו מכירים מהספרות כמינים שהם רגישים להתנגשות, ובין אם זה מינים שאנחנו יודעים שיש להם איזשהו סיכון לפי הספר האדום. ניתן לזה איזשהו ציון עבור כל מין. בנוסף למינים רצינו לראות איזה שימושי קרקע הם השימושי קרקע שמושכים את העופות, ככה שהסיכוי להתנגשות יהיה יותר גבוה רק בגלל שיש שם כמות גדולה יותר של עופות. אז יש מגוון של שימושי קרקע שגם אותם הכנסנו לתוך המודל שלנו עם הדירוג המתאים, ומתוך זה יצרנו את מפת הרגישות הארצית. אם נסתכל קצת על המפה, זה בעצם היא אומרת ש-43% מהשטח של הארץ נמצא באיזשהו אזור רגישות, שזה סך הכל 7,700 קילומטר של קווי מתח. ואם נסתכל על אותם 43%, רק 5% מתוכם הם ברגישות הגבוהה ביותר. שזה אומר שיש לנו 940 קילומטר של אזורים שנמצאים ברגישות הכי גבוהה להתנגשות, שבהם אנחנו צריכים לטפל. אז המתווה שלנו לפתרון אומר ככה, קודם כל עבור קווים חדשים, הפתרון היחיד למנוע את ההתנגשויות זה להטמין את הקו. כל שאר הפעולות זה לצמצם את הנזק. ואם אנחנו חייבים, אם אנחנו לא יכולים להטמין ואנחנו כן צריכים לשים קו עילי, אז קודם כל שהתכנון של הקו ייקח בחשבון מלכתחילה גם את מפת הרגישות הזאת, יחד עם כל סט השיקולים האקולוגיים הנופיים והתכנוניים הנוספים שנדרשים. ואם הקו עובר באזור שנמצא לפי המפה ברגישות גבוהה או גבוהה ביותר, הוא כבר מההתחלה יתוכנן ככה שיהיה לו אמצעי סימון שיגדילו את הנראות שלו עבור העופות. אבל השאלה היא שוב, איזה אמצעי סימון הם היעילים ביותר? אז יש מגוון של משפחות של אמצעי סימון, ונעשה סקר ספרות מקיף בשביל להבין מה יתאים לנו. זה כמו שאמרנו מה שהשתמשנו בעמק ישראל, אבל מבחינת אחוז היעילות אנחנו יודעים שהצפי שלנו הוא בין 55% ל-94% יעילות. בעצם הפחתה של ההתנגשויות באחוזים האלה, ולשם אנחנו מכוונים. דבר נוסף שלמדנו מהסקר ספרות זה שאם משלבים שני סוגי אמצעי סימון שונים ביחד, הסיכוי שלהם להפחית את ההתנגשויות הולך ועולה. במחקר שעשה שהתקין רק סימון פסיבי מסוג אחד, היעילות הייתה 53%, וכשהוסיפו סימון נוסף מסוג אחר, מסוג אקטיבי, היעילות עלתה ל-80% באותו מקטע, באותו מקום. אז מתוך זה הגענו לשני שילובים שאנחנו חושבים שיתאימו גם אלינו לארץ. אחד זה שילוב הזה של אמצעים עם מחזירי אור ועם חומר זרחני, שבעצם הציפורים יוכלו לראות אותו גם בשעות הלילה. וכאלה עם הערה אקטיבית שיש להם גם לדים קטנים שהאור שלהם הוא מאוד עדין, אבל עדיין נראה למרחק יותר. אז עבור קווים קיימים,
המטרה שלנו זה לסמן את אותם קווים שקיימים כבר היום, את אותם 940 קילומטר של קווים שנמצאים ברגישות הגבוהה ביותר. שזה אתגר מאוד מאוד גדול, מאחר והעלות של לעשות את התקנה הזאת היא נעה סביב ה-46 מיליון שקלים. וצריך לראות מאיפה מגייסים תקציב כזה, וזה בד בבד עם להבין שהאמצעים אכן מתאימים. אז התקדמנו הרבה, אבל עוד יש לנו לאן להגיע. יש לנו את המפת רגישות, יש לנו את האמצעים שאנחנו חושבים שהם מתאימים, אבל צריך לבדוק האם הדבר הזה באמת יעבוד. בשביל זה אנחנו מתחילים בקרוב מחקר נוסף, רחב היקף, בעמק ישראל ועמק בית שאן, שכולל 30 מקטעים, 24 קילומטר של מתח גבוה ומתח עליון, שבהם אנחנו נרצה לבדוק את היעילות של האמצעים האלה. בשביל לעשות את המחקר הזה, זה דרש שוב מסע שכנועים נוסף, שבמהלכו קיבלנו מכתב תמיכה מחברת חשמל שהם יתקצבו 900 אלף שקל עבור ההתקנה והרכש של אותם אמצעים. הגשנו בקשה לקרן שטחים פתוחים שיממנו, יעזרו לנו במימון של הניטור של כל המחקר הזה, וזה אושר. ואתם זוכרים שהראיתי לכם את הסרטון של ההתקנה עם המסוק? אז מאחר והמסוק הוא כל כך מורכב, יש אפשרות אחרת של התקנה על ידי רחפן. רק שכשבאנו לארץ ואמרנו, יש את האפשרות הזאת, זה לא בהכרח אמרו, וואי, סבבה, בואו נלך על זה. אלא קודם כל רצו לראות שזה אכן עובד, ולכן ביצענו פיילוט בשביל לראות שאפשר להתקין עם רחפן, ומסתבר שאפשר, ולכן אנחנו עכשיו בתהליך של כתיבה של תוכנית המחקר. אם נסתכל על שני אתגרים שבדרך, אז אחד, כמו שאמרתי קודם, זה התקצוב של סימון קווי המתח הקיימים. זה אתגר מאוד גדול שצריך להתחיל ולהניע אותו כבר עכשיו. ואם אנחנו מסתכלים רחוק לעתיד, אז החזון שלנו בעצם שתהיה רשת חשמל ירוקה, שעל קווי המתח יותקנו אמצעים נגד התנגשות, על העמודים יותקנו אמצעים נגד התחשמלות, ועל העמודים גם ימנעו את הכינון של עורבים בעמודים עצמם. ברגע שיהיה לנו את כל זה, רשת החשמל בארץ תהיה הרבה יותר ידידותית לעופות ממה שהיא היום. ידידותית. הרבה פחות פוגעת, יותר נכון להגיד. אז אין ספק שהדרך היא ארוכה ומפותלת, אבל אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע, ולשם אנחנו מכוונים. כל המידע שאמרתי נמצא באתר שלנו בטבע ביז, תחת חברות פעילות, חברת חשמל. הכל נמצא בדוח המסכם. וחשוב לי מאוד להגיד תודה לכל הנציגים שליוו אותנו מהגופים השונים, למי שריכז וניהל את כל הפרויקטים. אז תודה רבה ותודה לכם שהקשבתם.